ביום שלישי, 9 בנובמבר, בשעה 9 בבוקר בדיוק שעון ישראל, התפרסו בשטחים הפתוחים וביערות 240 אלף תלמידים, חיילים ומתנדבים מ-170 רשויות, והחלו לנקות את ישראל, כל אחד קרוב לביתו. האלפים האלה הצטרפו ל-35 מיליון בני אדם מ-120 מדינות, שבאותו הזמן עשו בדיוק את אותו הדבר. כל זאת במסגרת פרויקט יום הניקיון הבינלאומי. עצמי מאי, ואני מכיתה דלת 2 מבית ספר ביאליק. היום עשינו דבר מאוד מיוחד, שמרנו על הסביבה ונקינו את הפואר. זו השנה העשירית שקרן קיימת לישראל מנהיגה את יום הניקיון הבינלאומי בישראל. פרויקט שהחל לפני 17 שנה בעיירה קטנה באוסטרליה, והיום הוא חובק עולם. אך ככל שהוא גדול, כך המסר שלו פשוט. אם כל אחד מאיתנו ידע שהוא גומר פיקניק ביער, או שהוא גמר אירוע, הוא לוקח איתו את האשפה וזורק אותה בתוך פח האשפה בביתו, או בחצר הבית שלו, אין לי ספק שתהיה לנו מדינה יותר ירוקה. I feel very proud to be Australian today, that this was originally an Australian idea, and that JNF Australia has made such a big contribution to the environment in Israel. מדהים לגלות איך הניקיון והשמירה על הסביבה הם נושאים שחוצים תרבויות, דתות ושפות. אז כמו שאומרים, זה עולם מיוחד, אז צריך לשמור עליו, להיות נקי, להיות שמור מכל מהספות ודברים ככה. אז אין מה לעשות, זה העולם שלנו ואנחנו צריכים לשמור עליו. ואני מקווה מאלוהים שישמור עלינו וישמור על כל העולם וכל האנשים בעולם. ויאללה לפרוט. אנחנו רוצים להודות לקרן קיימת לישראל בגלל שארגנו את הפרויקט הזה בשביל לעזור לאנשים להבין למה בכלל היום הזה קיים. יום הניקיון נמשך גם בשעות אחר הצהריים, כאשר קהילות רבות ומגוונות לא ויתרו ויצאו גם הן לנקות, כמו קבוצת קהילה נגישה מקריית ביאליק, שלמרות הקושי תרמה את חלקה גם בניקיון וגם בדוגמה אישית. זאת קבוצת אנשים מופלאים שעושה למען הקהילה, גם הקהילה בעלת הצרכים המיוחדים וגם למען העיר כולה, כפי שאתם רואים כאן. בסופו של יום נאספו 2,600 טון של אשפה. עכשיו צריך רק לשמור על כל המקומות האלה נקיים.